מכבי חיפה זה מועדון שהתחלתי בו את הכדורגל בעצם. התחלתי בעיקרון במכבי חדרה אז שנה, ואז עברתי למכבי חיפה. הייתי פה 4.5 שנים, עזבתי לנתניה, ועכשיו חזרתי עוד פעם. זה מועדון בעצם שגדלתי בו, וכיף לחזור למועדון מאוד גדול. זה משהו מאוד מיוחד. אני הייתי בנתניה פעם אחת בליגה האירופית, וזה היה ממש בקטנה. פה זה הרבה יותר רציני, אנחנו מתמודדים ממש לעלות, וזה מפעל באמת שאני ממש נהנה במפעל הזה, ואני מקווה להמשיך לשלבים הבאים. אוהב לשחק בסוני פלייסטיישן די פחות כדורגל, אוהב יותר מכות, פעולה, דברים כאלה. הקהל של מכבי חיפה באמת קהל גדול מאוד, הקהל הכי טוב בארץ לפי דעתי, עם כמויות אדירות. יש קהל מצוין, באמת אני מתחבר אליו מאוד, אני מקווה רק שיאהבו אותי כמו שאני אוהב אתכם. חלום להיות שחקן הרכב קבוע במכבי חיפה, להיות שחקן שמשפיע המון, להיות בורג מרכזי במכבי חיפה, זה באמת החלום שלי כרגע, ואני מקווה שאני אגשים אותו, אני עובד קשה בשביל זה. כששיחקתי מגן ימני אהבתי מאוד את סרחיו רמוס, וזהו, בעיקרון הוא השחקן שאני די אוהב ומתחבר אליו. חדר הלבשה זה דבר שכולם צריכים להיות ביחד, מגובשים, שאנחנו שומרים על הדברים הפרטיים שלנו ביחד, ויש לנו חדר הלבשה טוב מאוד פה במכבי חיפה, חדר הלבשה חזק וטוב, וזהו. טוב לי פה. החבר הטוב שלי בקבוצה זה דלי אמפולסקי, הוא בא איתי מנתניה. אני באתי אחריו קצת, אבל היינו חברים מאוד טובים בנתניה וממשיכים להיות חברים טובים עכשיו.